שלום גברתי ורבותיי, אנחנו בעזרת השם ממשיכים את סדרת השיעורים על המסתורין שבכתב הקדוש, בכתב השיעורים, ויש לי כמה חובות שאני רוצה להשתדל ככה בקיצור לשלם אותם. אז דיברנו בשיעור השלישי והשיעור הרביעי, אנחנו דיברנו גם על תולדות האותיות מנצפח או כמנפץ, המאמר הכי קצר והמפורסם, כי על זה יש עשרות ספרים, כמו שכבר אמרתי, כולל שני כרכים של מנחם קשר, וכולל הרב אברהם קולמן, ועוד ועוד. אני רוצה לתמצת את זה ממש בכמה שאפשר לתמצת את זה במספר דקות, ואין לי שום רצון להיכנס לעומק הסוגיה, באיזה כתב ניתנה התורה, האם זה היה הכתב ספרדי, אשכנזי, אריזל, הכתב בית יוסף, אם היו שם תגים של שעת נסגץ, החצובים בלוחות של אבן ספיר, עם, כמו שאנחנו עושים אותם, עם הקפלך. או שזה היה כתב אשורי, פחות או יותר רגיל, שאנחנו מכירים היום באופן אמיתי ולא באופן וירטואלי, ממגילות מדבר יהודה ומגילות ים המלח, שיש לנו בעצם היום את העדויות האלו באוסף גדול של מאות ואלפי קטעים מהכתב המקורי שהיה בתקופת הבית השני. אז נחזור למאמרו של טור סיני או נפתלי הרץ טורצ'נר, שנכתב לפני קרוב ל-70 שנה, בתמציתיות רבה, כי אין שום דרך לצטט את זה, כל מי שירצה ימצא בהיברו בוקס את המאמר במלואו ויקרא את זה בעיון. עכשיו, המאמר מדבר על כמות האותיות שהיו בכתב האשורי כשהוא נוצר, כשהוא התפתח, וכשאני אמרתי מילה כשהוא נוצר הכתב האשורי, מיד נכנסתי לבעיה. כי אמרתי בשיעורים הראשונים שלפני בריאת העולם, התורה כשניתנה לפני בריאת העולם היה פרויקט, זאת אומרת, הצ'ארט. בעצם הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, כמו שכתוב במדרשים, הוא ברא את עולמו. ואז יוצא לנו מצב מאוד מאוד מעניין, כי במסכת אבות כתוב שבערב שבת, בין השמשות, ביום השישי, ויחולו השמיים, קצת לפני זה, כתוב במסכת אבות, בפרק ה' ו' כתוב שנברא הכתב והמכתב והלוחות בערב שבת בין השמשות. זאת אומרת, הששת ימים בראשית, כולל בריאת העולם וכל הסיפורים של האור וחושך ותהום, כאילו זה היה לפני הכתב. אני לא נכנס לעניין של המכתב והלוחות, כי בעצם יש הרבה פרשנות גם על זה, אבל מדובר על כתב שהיה בדרך פלא, ועל זה יש קצת אריכות במסכת שבת, שהוא היה חרוט על גבי הלוחות. אנחנו מדברים על שני מצבים, המצב המטריאלי, זאת אומרת הגשמי, ומצב הווירטואלי. המצב הרוחני הווירטואלי שקדם לבריאת העולם, אנחנו לא יכולים לדון בעולם התחתון על כל המציאות הזאת. אבל זה מה שכתוב במדרשים, כולל גם בספר היצירה, שהעולם נברא בכף בית אותיות. זאת אומרת, האותיות של הכתב הקדוש האשורי, שהוא החומר הדיגיטלי לבריאת העולם, היו רק 22 אותיות, וכך כתוב גם במדרשים, וכך כתוב גם בזוהר, ועל זה דיברנו כבר מספר פעמים. עכשיו אנחנו הגענו למצב, האם בלוחות, אנחנו מדברים על הלוחות הראשונים, הלוחות הראשונים היו באצבע אלוקים, הכתב של עשרת הדיברות היה חרוט על גבי הלוחות מעבר לעבר.
עכשיו, זאת אומרת, אנחנו מדברים על החורים הפולשים את הלוח של האבן יקרה, האבן ספיר הזאת, מעבר לאבן, וכמו שכתוב במסכת שבת, שאם היה כתוב בהר, אז בצד השני קראו את זה כאילו הפוך. השאלה הייתה טבע הפוכה, או גם אותיות היו במה שנקרא צורת ראי, זאת אומרת mirror picture, או שזה היה באופן מאוד מאוד מסובך, כי היום יש טכנולוגיות שמאפשרות לנו בצורה גולוגרפית לעשות איזה מין מעבר, אבל בגמרות שלנו, בברייתות שלנו, כתוב באופן מאוד מאוד פשוט, שמם וסמך שבלוחות בנס היו עומדים, וכך למדנו, וכך אני למדתי את זה לפני עשרות שנים, שהממים בעשרת הדיברות, שמדובר עוד פעם על 620 אותיות, שזה כולל תרי"ג מצוות ושבע מצוות בני נוח, אני מדבר על לוחות הראשונים, כי הנוסח שבספר דברים הוא קצת שונה, בכל מקרה שהאותיות האלו היו בכתב אשורי, בגלל שזאת הייתה אצבעת אלוקים. הדיגיט, זה היה דיגיטלי. עכשיו, אם כן, אנחנו עדיין נמצאים בבעיה מה היה המראה, והאם 60 רובו, שזה קצת יותר מאולי 2 מיליון יהודים, העבדים שברחו ממצרים, אנחנו מדברים על מדרש אגדה. אני לא רוצה כרגע להיכנס, אני לא היסטוריון, אני לא עוסק בהיסטוריה, אני סופר סתם, אני חוקר את ההתפתחות של הכתב הזה, אם בכלל הייתה התפתחות, ויש טוענים שלא הייתה שום התפתחות, שהכתב הזה שהיום אני כותב בתפילין ומזוזות, הכתב בית יוסף, זה בדיוק הכתב שהיה על לוחות הברית. עכשיו, קשה מאוד לקבל את הטענה הזאת, כי לי היום ברור, ממש יותר מכשמש בצהריים, שהכתב הזה השתנה והתפתח. אז לפחות אם מי שטוען ככה בעדיקות שזה היה הכתב של בית יוסף, שהקודיפיקציה הזאת, אנחנו נדבר היום בעיקר הרבה על הקודיפיקציות, זאת אומרת, הכנסת הכללים והחוקים וההלכות שהם מחייבים מבחינת הכשרות, להבדיל בין כשר לפסול, הקודיפיקציה העיקרית האחרונה נעשתה לפני פחות מ-500 שנה על ידי מחבר שולחן ערוך רבין יוסף קארו, אז מהר"ן לפני כ-450 שנה בחיברו בית יוסף מביא בתור קודיפיקציה שתי אלפבטות של יום טוב ליבמן מילהאוזן, שזה דור שלישי ממהר"ן מרוטנבורג, ובעצם אנחנו מדברים על רבינו מאיר מרוטנבורג, שזה בערך 113 למניינם. עכשיו, ברור לי היום שבאותה תקופה, החל מתקופת הרש"י, החל מתקופת הרמב"ם, זאת אומרת אחרי תקופת הגאונים, בנגיד 1,000 שנים האחרונות של העולם התחתון הזה, הכתב הזה עד קודיפיקציה של מרן יוסף קארו, הכתב הזה השתנה באופן מאוד מאוד משמעותי, ועל זה בעיקר אנחנו נדבר בהמשך באופן הכי הכי מפורט, כי היום יש לנו את החומר הזה. אבל נחזור ונסכם את כל מה שיצא לנו עד עצם השיעור החמישי הזה. יצא לנו ככה, שבלוחות הראשונים היה כן כתב אשורי, כך מסכימים רוב הפוסקים, למרות שיש אבא אמינה, יש גם דעות בשני תלמודים, בגמרות, שאולי הלוחות, כולל אולי גם הלוחות הראשונים, אולי גם הם היו בכתב עברי קדום. אני לא נכנס שוב, אני אומר את זה, לכל הסוגיה הזאת לעומק, מי שירצה, יעיין בבקשה בספרים שכבר הבאנו, והם ספרים ממש ממצים, כולל התקופה יותר מאוחרת, אני מתכוון הרדב"ז, ומהר"ל מפראג, ויש לנו המון המון על זה, ממש ספרייה שלמה של הספרים. עכשיו, מה יצא לנו בסופו של דבר? איך הגענו? הגענו למצב שאחרי חורבן הבית הראשון, אחרי שיבת ציון,
אחרי גלות בבל, לפני כ-2500, קצת פחות שנה, עזרא הסופר המהיר, הוא בעצם חידש לנו, אני לא, עוד פעם, לא נכנס לעומק מה זה היה החידוש, הוא חידש לנו את הכתב. מבחינה יש לנו פה את הקונטרודיקציה, את ההתנגשות כאילו שתי גישות, שתי approach מתודולוגיים. האם אנחנו הולכים לפי המדע ואז אנחנו צריכים להניח את העיקרון הזה שאולי הייתה גם התפתחות הטבעית, או שאנחנו הולכים על החלק הגישה האמונית, ואז אנחנו יכולים להגיד כל דבר, ואז כזה ראה וקדש. הגענו למצב של כמות האותיות, וכמו שבכל המקומות הקדומים, חידוש הוא שאותיות הסופיות עד תקופה מסוימת, האלף הביתה של הכתב הקדוש הייתה מורכבת מ-22 ולא מ-27 אותיות. עכשיו, מתי ואיך חידש את האותיות הסופיות? על זה יש לנו דיון בגמרות, ועל זה דיברנו כבר בשיעורים האחרונים קצת יותר באריכות. יוצא לנו מזה דבר מאוד מעניין. במאמרו, תולדות האותיות מרצפה וקביעת הזמן של כתבן של המגילות מדבר יהודה, כותב טור סיני, נפתלי ארץ טורצ'נר, דבר מאוד מעניין, שבעצם בתקופת התנאים, והוא מונה פה את השמות האנשים שהם עשו את הקודיפיקציה הראשונה בהלכות סתם. הקודיפיקציה הראשונה בהלכות סתם בכתב הזה, בכתב השורי, הייתה בעצם בערך 700 שנה אחרי עזרא הסופר, כי בתקופה הזאת של כמה מאות שנים, בתקופת הבית השני, היה קצת בלגן בעניין האותיות וצורתן, ובוודאי גם בעניין של התוספת של החמש אותיות הסופיות, זאת אומרת האותיות הכפולות, ואז בסוף הגיעו למצב שהיה צריך לעשות חוק וסדר, ולהבדיל בין כשר לפסול, ולא לכתוב את המם פתוחה בסוף תיבה, ולא לכתוב את המם סתומה, כמו שרש כותב שבלוחות היו רק מימים סתומות. קצת נשמע חידוש, מי שלא עיין בגמרא הזאת, אז הוא פתאום מגלה לעצמו שגם רש"י במאה ה-12, סוף מאה ה-11, הוא מחדש לנו דבר, והוא מהפרשנים הגדולים ביותר של כל המערכת של המורשת היהודית, והדבר שחשוב מאוד להדגיש פה, שהיו לנו כמה כאלו אישיות הכי גדולות בהיסטוריה של יהדות, וזה היה רמב״ם ורש"י ורבינו תם ומהר"ם מרוטנבורג, ונמשיך את כל השמות האלו, וזה עשרות ומאות שמות, עד שנגיע גם לרבינו יוסף קארו ועד התקופת האחרונים. אז אנחנו חשוב מאוד להדגיש שלא היה שם עידן הדיגיטלי. התקשורת, המס מדיה לא היו, התקשורת הייתה מאוד מאוד מוגבלת, זה היה צריך לנסוע בחמור, בסוס, או ללכת ברגל עשרות, אולי מאות ואלפי קילומטרים, ולהביא את הכתבי יד הבודדים, היקרים, שגם לא היו כל כך עלולים להיפגע או להישמר בתעברות האלו, בתנאי מזג האוויר ובכל המצבים האלו. בקיצור, אין שום רפרנס, אין שום תזכורת בחיבוריו של רבנו משה מימנית, רמב״ם לא מצטט לא רש"י ולא רבנו תם. זאת אומרת, אפשר להגיע למסקנה שאדם שנולד בספרד ועיקר פעולתו היו במצרים, ואומנם עשה כל מיני תנועות, ואומרים גם כשהוא כתב ספר תורה לעצמו, אז הוא גם
שט בענייה לאירופה לראות את הספר המיוחס לעזרא הסופר, כי ספר כזה היה כאילו בצרפת, היה שמור ספר של עזרא. אנחנו נדבר היום קצת על המיתוס, על הסיפור הזה של ספר של עזרא בעצמו כתב, כי כבר לפני מספר שבועות פרסמו שני ספרים על ספר תורה מבולוניה, שהספר תורה מבולוניה יש לו כינוי כזה, כינוי מיתולוגי. הספר הזה נכתב לפני קצת יותר מ-800 שנה, אבל זה ספר שנכתב בדרום ספרד ובכתב ספרדי קדום, זאת אומרת הכתב ספרדי שרק אז הוא נוצר והתפצל מכתב האחיד המשותף שהיה לכל העדות, לכל הזרמים ביהדות, הכתב האשורי היה אחיד. על זה אנחנו מיד נדבר, אבל נעשה עוד סיבוב ונחזור לנקודה הזאת. אנחנו מדברים על הכתב אשורי וכתב עברי קדום. כותב טור סיני שהקודיפיקציה הראשונה הייתה לפני 1900 שנה בערך לעידן שלנו, ועשו אותה רבי אליעזר ורבי ישוע ורבי עקיבא, זאת אומרת זה היה בראשית המאה השנייה למניינם. וזה כתוב בגמרא. מה עיקר החידוש של החוקר הזה ובמאמר שלו? הוא אומר שהאותיות הכפולות שיש לנו היום, כבר קרוב ל-2000 שנה יש לנו את האותיות הכפולות, אולי קצת יותר, אבל בתור אותיות מסודרות, ואחרי קודיפיקציה גם הוא שם את החוקים שלא לשנות את מקומם. זאת אומרת, עיקר הפסיקה הולכת על ההפרדה חדה וחלקה בין כשר לפסול. אחר כך, אם אנחנו מדברים על דרגות של הכשרות, ונדבר על זה בהמשך באריכות, שיש דרגות, כמו שכבר הזכרנו את זה, יש דרגה של הכשרות מינימלית בדיעבד, יש דרגה בינונית, שהיא פחות שכיחה, שזה קשור, זה קשר לכתחילה, או קשר אפילו אליבדי כולי אלמא, שזה דרגה קצת יותר גבוהה, ויש דרגה שכתיבה מהודרת, והיא בהחלט יחסית נדירה, אבל יש סופרים שגם משתדלים לצאת אליבדי כולי אלמא, זאת אומרת לעשות את הדקדוקים כמה שאפשר, למרות הסתירות בין שיטות שונות, לצאת לכל השיטות. ואז אנחנו בהחלט עושים את האקסטרופולציה רוורס. אנחנו עושים השלכה אחורה לעשרות, מאות או אלפי שנים, ורוצים לנסות לומר שבלוחות הברית, שבאצבע אלוקים היו חרוטים בלוחות האלו, עשרת הדיברות, היה כתב אולי בית יוסף, שהוא, כמה שזה נשמע פרדוקסלי, זה לא כתב ספרדי. היוסף קרו לא היה אשכנזי, אבל הוא אימץ ולקח בתור נורמה את הכתב אשכנזי המחודש, שחידשו אותו סך הכל לפני כ-600 שנה, ומי שחידש אותו, הדור האחרון, היה הקודיפיקטור מאוד מאוד חשוב, תלמיד חכם מאוד גדול, יום טוב ליפן מילהאוזן, ונגיע בהמשך השיעורים שלנו, בעזרת השם, בלי נדר, אנחנו נגיע גם לחידושים שלו, שאומצו בשולחן ערוך, דרך אגב זה לא נכנס, כמו שכבר אמרתי, בסימן, באורח חיים, בסימן למד וב, אין שום צורת האותיות. אבל שם יש, אנחנו גם לא ניכנס לזה בגלל הקוצר הזמן, שם בהחלט יש רק את העקרונות, ואז מיד המחבר בסוף הסעיף ג' מגיע לעניין של טאגים. העיקר שנכנס לשולחן ערוך בתור קודיפיקציה זה לא פרטים של צורת האותיות, אלא שלא יהיו שינויים דרסטיים בין אות לאות, שהכתב יהיה קריא. כמו שכתב רמב״ם, שירוץ אין כל הקורא בהם, שגם תינוק וגם כל אדם מהיישוב, מהרחוב, יכול לפתוח את ספרי קודש שלנו, כולל כל המקרא וכולל
הספר תורה ולקרוא את פרשת השבוע, שלא יתבלבל בין אלפין עיינים, ביתים קפים קפים ביתים, גמין צנין צנין גמין, דלתים רשם רשם דלתים, חיים חטים חטים חיים וכדומה. כל הברייתא הזאת. אבל פה בברייתא הזאת, שהיא התחלת קודיפיקציה של הנורמות של הכתב השורי הקדוש, ואז הוא נכנס בעצם לדרגת הקדושה גם מבחינת ההלכה, למרות שמבחינת האגדה אמרתי זה המקור והחומר הווירטואלי ואחר כך דיגיטלי שבו נעשתה בריאת העולם, אז אותיות האלו קיבלו את הנורמות, שכל סטייה משמעותית מהנורמות האלו היא פוסלת את הקדושה, ואז ספר תורה פסול, זה חומש ולא מטמא את הידיים. יש כמה קושיות מאוד מאוד קשות ולא ניכנס לזה היום, שבעצם אם מי שטוען שהכתב השורי התחיל בתור נורמה, בתור שימוש, הוא נכנס לדרגה הזאת של קדושה רק בימי עזרא, אז אנחנו מדברים על תקופה מבחינה היסטורית שזה קרוב לאלף שנה מיציאת מצרים, מיהשוע, מתקופת השופטים וכל תקופת הבית הראשון. מה היו, באיזה צורה היו התפילין, המזוזות היו כתובים בכתב עברי קדום? הרי יש לנו מסכת תפילין, מסכת מזוזה, שכתוב שאם אני כותב מזוזה או תפילין בכתב פליאו היברו, בכתב עברי קדום, זה פסול. ברור, אבל כל הנורמות האלו של פסול וכשר הם הרי הוכנסו, כמו שעכשיו אמרתי, לפני כ-1900 שנה, על ידי אלו שעכשיו הזכרתי את שמם, רבי לזר ורבי ישוע ורבי עקיבא, שזה מופיע כאן במשנה במסכת שבת. אז בקיצור, רק דבר אחד חשוב מאוד להדגיש, וזה עיקרון שעליו בונה טור סיני את מאמרו. הוא אומר שיש לנו הרבה עדויות, וגם היום בנוסח המסורתי המקודש, יש לנו למרבה משרה שמם סתומה נמצאת באמצע טבעה, בין סתומה, זאת אומרת, יש לנו שרידים, רודימנטים מהמסורת שעוד לא הייתה קודיפיקציה, ואז כתבו את האותיות מהכפולות האלה שצריכות להפיע בתחילה או באמצע הטבעה, כמו המם פתוחה וכל האותיות הכפופות, הנון, צדיק, פי וכדומה, וכך, אז כתבו את זה גם בסוף טבע, חצי פתוח, חצי סגור, והנה אני פה כתבתי פה היום את שתי אופציות. אפשר לתת לזה טרמין, את הכינוי של מרצפח, וזה מה שמופיע בגמרא, אבל הסדר האותיות הטבעי באלפא ביתא הוא כמנפץ, וזה לא בגלל שזה הביטוי הזה, הכינוי הזה כמנפץ, יש לו קונוטציה מבחינת הסמנטיקה וסמיוטיקה, יש לו קונוטציה שלילית. למה הכוונה? מה זה כמנפץ? זאת אומרת, האם משה רבינו ניפץ את הלוחות? הוא זרק את זה בכוונה? לפי המדרשים, לפי המסורת שלנו, זה לא היה ככה, אלא בוא נקרא עכשיו את הגמרא קצת, עוד פעם. כותב פה מסכת שבת פרק הבונה בסוף קוף ג' עמוד בית, אחרי כל הרשימה של האותיות שלא יכתוב אלפין עיינים ביתים קפים קפים ביתים וכדומה, אנחנו מדברים על 10 שורות האחרונות בעמוד הנ"ל בקוף ג' עמוד בית, מתחיל את שסתום לא יעשה פתוח, מדובר על ניסוך המים בשבועות, ועוד פעם הגמרא נותנת פה רמזים מאוד מאוד שמנים וברורים ולא דקים על העניין שהיה, לא הייתה נורמה. יותר מזה, היו אותיות, אמנם הופיעו כבר בתקופה של כמה מאות שנים האחרונות של הבית השני, הייתה תקופה שהתחילו כאילו להשתמש גם בצורה
שבסוף תיבה הצורות היו קצת משתנות. אני בכוונה כתבתי פה בסדר הראשון שהם כאילו כזה פריבה, זה חצי פתוח, חצי כפול. בפעם קודמת הראיתי את זה על חתיכת פלסטיק שאפשר להראות את זה. העיקרון שמקובל היום בהלכה הוא עיקרון פשוט שהוא אומר שבעצם אין שום הבדל בין פשוטות לכפופות, רק שאלו פשוטות ואלו כפופות. כאילו זה נעשה מפלסטיק או פלסטלינה, ואז מבחינת הפרופורציות אסור לי לשנות. ברגע שכף פשוטה, אני עושה אותה לא כפליים גובה מהרוחב, אז אומרים שזה רק בדיעבד, ואפילו כמו שאמרתי את זה באחת השיעורים הקודמים, משנה ברורה מצטט את בצורת עוד כף פשוטה, מצטט את הטס ביורידיה שבהלכות ספר תורה, הוא בעצם מביא שם את העניין שאם לא עשה כפליים, אז הוא מסתפק אפילו בדיעבד אם הכף הזאת היא קשרה. ובהחלט אנחנו ראינו כבר ונראה עוד בהמשך הרבה עדויות ודוגמאות של הכתב אשכנזי וספרדי עתיק, שבסוף שורה משכו את הכף פשוטה ועשו אותה דומה לרש או דומה לדלת גדולה, וזה היה מאוד מקובל, ואז מבינים טוב מאוד מה הכוונה של התז הזה. עכשיו, בכל מקום אנחנו מדברים על התקופה שעדיין היה שימוש לא מסודר, וכמו שאמרתי, יש שרידים מזה גם בנוסח המקרא המקובל, זה שבעצם הנוסח המסורתי, עדיין כמו דוגמה הזאת למרבה משרה, שזה לא קשה להזכיר את זה דווקא. אבל טור סיני מביא עוד הרבה דוגמאות שהיה ספר תורה בתקופת התנאים עדיין, הוא מביא את הספר תורה שנמצא ברומא אצל סיבריוס, ושם בבראשית כ' ז' ב' כתוב ויקרא שם, שם יש לנו את השם במם פתוחה בסוף מילה שם, ולקח הכהן מדם, בסוף מילה דם כתוב מם פתוחה. הוא מביא עוד כמה דוגמאות מזה, ואני לא אלאה אתכם עכשיו בכל הציטוטים. בקיצור, הסדר הזה מרמז רמז מאוד ברור לפתרון שהוא פתרון אוניברסלי לכל ההלכות שקשה לבסס ולייסד ולתת לזה לגיטימציה מאוד מאוד חזקה. אומרים הלוך למשה מסיני, כמו שאנחנו ראינו את זה גם כן בעצם כשקראנו את הסוגיה מנחות של משה רבינו עלה למרום וראה הקדוש ברוך הוא שהוא מוסיף את הטגים לאותיות, שם מדובר על כתרים כמובן, אין מילה טגים, אז רש"י מדייק, גם שם הוא מאוד מאוד מדייק, הוא אומר כגון טגים, כגון טגים זאת אומרת לאו דווקא טגים, מדובר על מסורת עתיקה של אותיות משונות, על הטגים של ספר הטגי או ספר הטגים, על ספרי קבלה, שהיא הייתה המסורת שבעצם היום היא לא מוכרת לרוב הציבור, אבל היא התקיימה במשך אלפי שנים, לא פחות מ-2000 שנה, מסוף תקופת הבית השני, ובעצם עד לפני כ-250 שנה, עוד בגרמניה ועוד בתימן. אנחנו מדברים על מסורת שהטגים הייתה להם סמנטיקה וסמיוטיקה ספציפית. זאת אומרת, בעצם הם נתנו אפשרות לפרש את תורה שבעל פה באופן מאוד מאוד מדויק, וזה בדיוק מה שמסופר שם על רבי עקיבא ואת כל הברייתא שכבר הזכרנו. עכשיו, מה זה מנצפיך? כותב טור סיני, כותב שבעצם האותיות הפחות או יותר סטנדרטיות שהיו, הם היו דווקא, הוא בזה חולק על
קצת על מה שנקרא מיד ברש"י בפירושו על קוף דלת עמוד א', במסכת שבת בפרק הבונה, הוא אומר שהאותיות הראשונות שעברו את הקודיפיקציה נכנסו לסטנדרט שקיבלו את הסדר של הכתיבה שלהם, היו מם ונון, מין. זאת אומרת, היה כאילו התפתחות, הייתה התפתחות. דרך אגב, הוא שולל, במאמר הזה יש חידוש מבריק, הוא שולל את טענת האנשי מדע שההתפתחות הזאת נובעת מהטכניקה וטכנולוגיה של כתיבה, והייתה התפתחות טבעית, בגלל שכתבו מאוד מאוד מהר, ואז באמצע הטבעה משכו את הקולמוס שמאלה, ואז בסוף הטבעה, שהיה רווח בין המילים, בין הטבעות, לא היה צריך למשוך את הקולמוס, ואז עשו את האותיות כאילו סופיות, שהם כאילו סוף, סוף מילה, סוף קטע, סוף פסוק, ואז הוא אומר, הנון והמם היו ראשונות, אז הוא אומר, זה בעצם אחת הסיבות ששינו את הסדר האלפביתי ונתנו להם מנצפח מן צפיך או מן צופים שלך. יש פה דבר מאוד חשוב להדגיש, שבדרך כלל את הכינוי הזה, מנצפח, גם הגמרא מנסה לפרש אותו, ואחר כך כמובן מה שהוא כותב שהאותיות צדיק, פי וכף הם היו האחרונות שנכנסו לנורמה הזאת. זאת אומרת, התחילו ממם והנון ואחר כך את הצדיק, פי וכף. אבל הוא נותן את ההסבר העיקרי, הכי חשוב. הוא אומר שבעצם כל הממים היו פתוחות. זאת אומרת, לא היו ממים סתומות בכלל עד הקודיפיקציה הזאת, והאותיות באמצע הטבעה כולן היו כאילו, כמו שאנחנו מכירים היום, סופיות, זאת אומרת, הן היו פשוטות. אבל הפשוטות האלו, כמו שציירתי את זה היום, הן היו קצת לא ישרות ממש. כי היום, אם אני אכתוב ככה בתפילין ומזוזות, כמו שכתבתי על הלוח, יצא לנו בעיה שאם אני עושה את הפרי וקצת אני מכופף את הרגל, את הזלבות של האותיות צדיק פי וכף סופית, כמו שכתבתי פה, זה יהיה פסול. אז אני אצטרך שאלת תינוק. כי בשביל מצב הזה זה כאילו במקום כף כתבתי שין, או במקום צדיק כתבתי א'. זאת אומרת, אנחנו נכנסים למצב שכל האותיות הכפולות האלו, חמש האותיות האלו שחודשו בעצם ולא היו בכל הכתבים באלפביתות המקבילים, חוץ מאחר כך באמת התפתח קצת מהכתב הנבטי, כתב הערבי של היום, ושם באמת יש את האותיות הכפולות, אבל זה סיפור הרבה יותר מאוחר ולא שייך לעניינים שלנו. בכל מקרה אנחנו מדברים על אם אני עושה את זה חצי, חצי כפוף, חצי פשוט, זה בהחלט עניין של פסול, אפילו לעיקובה, אפילו פסול דאורייתא, מאיפה זה הגיע לעניין של דאורייתא. אני מציע למי שרוצה יעיין במאמרו של טור סיני, ואז הוא יראה את זה הרבה יותר טוב, כי אי אפשר בשיטה הזאת שאנחנו עושים את זה בקליפים, בשיעורי וידאו, אי אפשר לצטט את הטקסטים באופן מפורט, זה פשוט לוקח המון זמן וזה לא כל כך סביר. עכשיו, כתוב פה בגמרא בפרק הבנה במסכת שבת, שאם סתום ועשה פתוח, יכול להיות שזה קשר. ופה מופיע חידוש, חידוש בשבילנו, זה לא היה חידוש במדי בתקופה של רש"י. רש"י כותב בתחילת עמוד קוף דלת, עמוד א', שמיד עובר על העניין הזה, על ניסוח המים, כמו שכבר אמרתי, שאם, למרות שברייתא אומרת במפורש, זאת אומרת זה כבר נכנס לקנוניזציה, שאם עשה סתומים פתוחים, פתוחים סתומים, אנחנו מדברים על הנורמות הראשונות בהלכות סתם. אנחנו מדברים על תקופה שלפני 1900 שנה,
וזה כבר מתחיל להיות לעיכובה, וזה כבר מחייב את כל הסופרים בכתבים שבקדושה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהקדושה הולכת גם עם ההקפדה והחמרה בקודיפיקציה של הרבה יותר פרטים. זאת אומרת, אנחנו מהסמל, מהסימן, נכנסים לכמו, יש טקסט פשוט, שטוח, נרטיב, ויש סופר דופר גיפר טקסט שיש לו שכבות ורבדים, עשרות ומאות ואלפים, כמו הטקסט המקרא שלנו, כמו התורה שלנו, והוא הדין גם הסמלים, הסימנים, האותיות בעצמן, הן נעשות הרבה יותר מורכבות, מקבלים ארכיטקטוניקה הרבה יותר מורכבת, וגם מוסיפים חלקים ואיברים ודיוקים והקוצם והראשים והרגליים ואת כל הכינויים האלה שאנחנו משתמשים בכינויים אנתרופומורפיים בשביל לתת לכל חלק מהאות את הכינויים, אבל בתקופה הקדומה של כתב האשורי הרבה אותיות היו להם הרבה פחות איברים, זאת אומרת הכמות הדקדוקים והאיברים האלו הייתה פי שניים, פי שלוש, פי חמש, הרבה יותר קטנה. למשל, אם מישהו מראה דבר כזה, אז לכולם ברור שזה שין, השאלה כמה חלקים צריך להיות מינימום בשין. הנה, אם אני עכשיו מראה שלוש אצבעות, לכל אחד אין שום ספק, וכך כותב רמב״ם, שירוץ אין כל הקורא בהם. זה לא דומה לאלף, זה לא דומה לתת או לעין ולנון ולצדים. זה נקרא שין. השין כזאת, אם אני אכתוב אותה, שלושת הסעיפים מחוברים למטה, בתור שלושת הבננות, זה פסול למהדרין, בגלל שיש רק שלושה חלקים בזה. כמה צריך להיות מינימום? זאת השאלה הכי חשובה ועקרונית שבה אנחנו נמשיך בכל השיעורים הבאים נדבר על הפירוט הזה ועל הדקדוקים האלו, שזה יתחיל גם מהאות הכי פשוטה והכי חשובה, מקוצו של יוד, ואז רש"י כותב רגל ימין. זאת אומרת, האות שאין לה שני חלקים ויש רק כתם חלק אחד, זה מלפפון או בננה, כמו שאני עכשיו מנסה להסביר את זה, להדגים את זה על אות שין, אבל בשין שיש לו לשין לפחות שלושה ראשים, חוץ מהשלושה הסעיפים האלו, אז יכול להיות שחמישה או שישה או שבעה, אם אנחנו מדברים על המדרון, על המושב של השין, אם יש לה שין בכלל מושב, אז אנחנו מגיעים לבין שישה לשבעה חלקים, שזה לעיכובה. והוא הדין בכל שכה. שאר האותיות. כותב רש"י בקוף דלת עמוד ב' כותב חידוש נפלא. הוא אומר, עלוי קומיאלי לדאומר רב חיזנה מם וסמך שבלוחות, אני קורא את הגמרא, בנס היו עומדים, אלא סתום ועשה פתוח. אז יש לנו דיון מה זה בכל זאת לעיכובה. כותב רש"י, שהייתה מם סתומה בלוחות, אבל מם פתוחה לא הייתה בלוחות. כדי מפרש מנצפח צופים אמרו. מה הבנו מהמשפט הקצר וקלקוליה הזה? אנחנו הבנו שרש"י לא מנסה בכלל ללכת לכיוון ולהגיד שבלוחות הברית היו, הלוחות, אנחנו מדברים על הלוחות הראשונים, שבלוחות האלו באצבע אלוקים היו 27 אותיות. אומר, כל הממים היו סתומות. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה סוויץ' ונדבר על עוד כמה חידושים, גם חידושים של רש"י, שאנחנו נפענח את זה בהמשך, אבל לפני זה אני הייתי רוצה אולי קצת לצייר את דרך ההתפתחות, נגיד ההיסטורית במרכאות,
של הכתב האשורי, כי אנחנו לא נתעסק עוד בכתב עברי קדום, אין לו קדושה, דווקא בכוונה הכניסו בשימוש עדיין בתקופת הבית השני, כמו שראינו במגילות ים המלח, את הכתב עברי קדום בשביל לכתוב את השם המפורש, את השם עצם, השם פרטי של הבורא עולם. י' ק' ו' ק' כתבו בכתב עברי קדום בכוונה, כי לא רצו שהדבר הזה, זה מין דרך להימלט מחילול השם, וזה הדיבר השני, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, שדבר הכי קדוש מנסים להרחיק מהחילול. עכשיו, כמו שהיום בחומשים בסידורים, בדרך כלל משתדלים מאוד לעשות לגציה ולא לכתוב את השמות. יש הלכות קדושת השם, שזה פרק הכי הכי מורכב, מסובך וחשוב בכל הלכות. סתם אנחנו נגיע לזה בעזרת השם בקרוב, כשנגיע לסיפור של אחד מגדולי הסופרים, בן קמצר, המוזכר בסוף פרק ג' במסכת יומא. הרי עכשיו אמרנו את הימים הנוראים ואנחנו קראנו את המסכת הזאת. הבן קמצר שקיבל כללות נמרצות שם רשעים ירקב על זה שהמציא פטנט אדיר, פטנט עולמי, איך אפשר לכתוב את השם, את הדבר הכי קדוש ביהדות היום, אחרי שאין לנו בית, זה העניין שהוא מקודש בכתב הזה, כי כל התורה זה השמות של הקדוש ברוך הוא, והיום אחרי כל החידושים של יום טוב ליפמן מילהאוזן, גם רוב האלפה ביתה הזאת של היום, של הכתב בית יוסף, היא מורכבת מחידושים שהוכנסו על ידי קבלה, ומרמזים אותם החידושים על השמות של השם השם, על השם הזה במיוחד, ואנחנו בכל זאת מדברים עכשיו על התחילה של קודיפיקציה. הקודיפיקציה התחילה לפני קצת פחות מ-2000 שנה בתקופת התלמוד הבבלי והירושלמי, ואז העיקר, כמו שכותב את זה רמב"ם ביד חזקה, העיקר היה בנוי על כך שלא יהיו החלפים, ההבדלים בין האותיות היו מזערים, מאוד מאוד קטנים. זאת אומרת, הקוץ הזה שמפריד בין רש לדלת, או הקוץ הזה שהוא כמעט היחיד שמפריד בין בית לכף וכדומה, הם קבעו את העניין של הכשרות ופסול של כל ענייני סתם, של ספרי תורה ותפילין מזוזות, במיוחד בגלל שהדין דאורייתא של קוליגרפיה, הקוליגרפיה של כתיבת טבעה, היא מוזכרת פעמיים בשתי פרשיות, בשמה והיה עם שמוע וכתבתם. גמרא פה שציטטתי עכשיו, היא מפרשת את זה, וכתבתם שתהיה כתיבה תמה. מחלקים את התיבה הזאת לשתיים, ואז מקבלים את הסיפור הזה. עכשיו, הרש"י, שלדאבוני הרב, התברר שיש הרבה חברים שלנו שהם לומדים חומש עם רש"י במשך כל שנים. אנחנו התחלנו אחרי שמיני עצרת ושמחת תורה עכשיו את המחזור החדש של לקרוא חומש עם רש"י, עם עוד, יש לנו עשרות מאות ואולי היום כבר אלפי מפרשים, אבל רש"י לא קוראים אותו טוב, לא קוראים אותו נכון. רש"י היה ממש מגדולי חז"ל בכל הדורות. נזכיר דבר שהוא לא כל כך שגרתי, אבל הנה פה אני פותח את החומש, ספר דברים. הרי אנחנו פעמיים באהבה שמה אומרים, אז מה כתוב שם בשמה? מאוד כדאי לקרוא את זה עם רש"י. גיליתי לפני קצת יותר מ-25 שנה, קרוב ל-30 שנה, את הדבר מאוד מוזר. כתוב בספר דברים בפרשת ואתחנן, כתוב, וכתבתם על מזוד ביתך ומשעריך. זה הנוסח שלנו היום. הנוסח הזה שלנו היום נקבע
על ידי רבינו מאיר בן תודורוס הלוי אבולעפיה, ב-113, בספרו מסורת סייג לתורה. עכשיו, הקודיפיקציה הזאת די מאוחרת, הוא היה קצת יותר צעיר מהרמב״ם, אבל זה היה אחרי, זאת אומרת, אחרי רש"י, בהרבה אחרי רש"י. כותב רש"י, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, כותב רש"י, מזוזות ביתך, מזוזת כתיב, שאין צריך אלא אחת. יש לנו כמובן במסכת מנחות, יש לנו בדפים מקבילים, יש לנו את האפשרות, ניסיון לא כל כך מוצלח, להוציא לשחות מהנוסח של הברייתות בגמרות, גם בגמרה הזאת, לשחות את הדיוק בעניין של חסרות ויתרות. המסכת קידושים אומרת שבעצם כבר מתקופת הבית השני אנחנו לא בקיאים בחסרות ויתרות. אבל רש"י כתב פה במקור של רש"י, בכתבי יד של רש"י מתקופת הראשונים, וגם בחלק מהדפוסים מועט, הרש"י לא עוות, לא שונה ולא מצונזר. אבל היום ראינו גם מי שנכנס לרשת על הפסוק הזה, פתאום יש לנו את הנוסח שמבוסס על קודקס הכי עתיק ששלם שנשמר, זה קודקס לנינגרד, ושם כמובן הנוסח רש"י הוא מקבל את האסמכתה. בכתב היד הזה מלפני יותר מ-1,000 שנה כתוב מזוזת עם וו בין שתי זיינים, וזה היה הנוסח שהיה אצל רש"י. אנחנו היום משתמשים בנוסח שעבר את הקודיפיקציה של רמו בהי, רבינו מאיר הלוי. הנוסח הזה בעצם זה נוסח שמקובל היום, ואם מישהו מהסופרים או כל מי שיכתוב מזוזות עם הוו בין שתי זיינים, זה יהיה פסול. אבל התברר לי לפני יותר מ-25 שנה שאצל רש"י ורבינו תם הנוסח היה אחר. אין בזה שום פגיעה ביהדות, במסורת שלנו. זאת אומרת, הייתה התפתחות לא רק בצורת האותיות, בסגנון הכתב ובטכנולוגיה של כתיבה ובהרבה הרבה הלכות, אלא התפתחות הזאת הייתה גם כן בנוסח. גם נמשיך לדבר על זה באריכות. מה שאני רוצה כאן לסיום להדגיש, שברוב החומשים המודפסים היום, אחרי אור תורה ומנחת שי ואת כל הדברים, אנחנו מקבלים רש"י מצונזר. יש ניסיון נואש, לא מוצלח, של הקודיפיקטור האחרון של הנוסח. רבינו בכסת הסופר יש שני חלקים. בחלק השני, רבינו שלמה גנצפריד, בפרשת ויתחנן, יש לו לשכת הסופר בסימן מ"ז. רוב הסופרי סתם לא קראו את זה בכלל, זאת אומרת אנשים גם גדולים ממני לא הקפידו. הוא ניסה שם להוציא מהנוסח וגם מהגמרא את הקושייה הזאת שעכשיו אני הזכרתי. עכשיו, לפני יותר מ-25 שנה יצא ספר נפלא שהוא נקרא, זה אנציקלופדיה של מזוזה, הוא נקרא פתחי שערי. זה הספר, אני אוחז אותו ביד, שנת התפסה 1990, אם אינני טועה, מיד אני אגיד לכם, תו רשת דלת נון, אבל כאן יש לי גם את הקופירייט של העמוד השני, כתוב 1990. עכשיו, שני תלמידי חכמים גדולים כתבו את האנציקלופדיה, את הספר הזה, שאחד קוראים לו אהרון אריה שכטר, והשני אוירבך, אורי אוירבך. עכשיו, בספר הזה, היפה והנפלא, כשהם נותנים את הפרשנות על סימן רפח בירידיה, שזה הלכות מזוזה, יש לנו גם כן את
ניסיון מאוד מוצלח להדגים את הנוסח שעכשיו הזכרתי ואת הסיפור הזה. הנה בעמוד הזה שאני אוחז ביד יש לנו צילום הקלאסי שקיים כבר קרוב ל-700 שנה, הוא קיבל את הקודיפיקציה הזאת, הוא מכונה נוסח רמב״ם. זה לא נוסח רמב״ם, זה נוסח שקבע אותו בעל פרוקטה של רמב״ם, רמו, רבינו מאיר הלוי אבולעפיה. עכשיו, אבל בעמוד הבא אנחנו מיד נראה שתי מזוזות לפי נוסח שהיה אצל רש"י ורבינו תם, מה שעכשיו ניסיתי להסביר. בבקשה, אני מקווה שתצא לנו, אם לא, אז אני אשים את הדף הזה בסטילס, אבל פה יש לי את הנוסח רש"י למעלה, שכתוב מזוזה, זאת אומרת זה היה גם בתפילים, וגם במזוזות של רש"י, וגם בספרי תורה של רש"י וכל הסביבה, כולל גם הבן והנכד שלו, היה כתוב וו בין שתי זיימים, שזה היה קשר בשבילו ופסול בשבילנו, כי זה לקח כמה מאות שנה עד שקודיפיקציה הקליעה של רבינו מאיר רמו מספרד בין תודרוזלים ואבולעפיה הגיעה לכל התפוצות, כולל גם את התפוצות אשכנז. עכשיו, אבל אצל רבינו תם לפי הספר הזה יש פה דבר עוד יותר מעניין. במזוזה של רבינו תם, כי אצלו היו הרבה קידושים, לא נגיע לזה היום, אבל והיה עם שמוע במילה תותפות, גם כן חסר וו. אנחנו נגיע לזה באחת השיעורים הבאים, יש לי מזוזה מגניזה, שגילה בערך, כמו הסיפור הזה, לפני כ-1,000 שנה, המזוזה הכי עתיקה שהגיעה אלינו, עכשיו זה נמצא בספריית אוניברסיטה בקיימברידג', שם יש לנו את שני הדברים האלו שאני הראיתי עכשיו בדפוס, כי כל אחד שיגיד שהספר הזה הוא אולי מזויף, כמו שביותר מ-90% של החומשים היום, הרע שהוא עובד או מזויף, או שרוצים לטטא את זה מתחת לשטיח, אבל אין בזה שום בעיה, צריך להודות שלא בכתב בית יוסף היו אותיות חרוטות על הלוחות, אלא זה היה כתב אשורי עתיק. אנחנו לא יודעים, אנחנו אין לנו שברי הלוחות. עכשיו, כמנפץ או מנצפר. דבר אחרון שמדגיש טור סיני או טורצ'ינר במאמרו, הוא אומר מנצפח, כמו שגמרא רצה לפרש את זה, מן צופיך, שהיו נביאים או צופים שהם חידשו בתקופת אחרי עזרא, בתקופת הבית השני, הם בעצם החזירו וחידשו לנו דבר שהיה מקובל בתקופה כלשהי לפני זה, זאת אומרת מיציאת מצרים עד תקופת אחרי שיבת ציון, אחרי עזרא, אנחנו מדברים על טווח של קרוב ל-1,000 שנה, שהם החזירו את הנוסח, את הסגנון. דרך אגב, הסטיל, המילה הזאת היא גם נוצרה אטימולוגית מכלי הכתיבה. עכשיו, כמו הקנוניזציה, זה ממילה קנה. קנה זה הכלי של הכתיבה. אבל בתקופה די מאוחרת באירופה, באשכנז, בהשפעת טכנולוגיה וסביבה, שגם העמים הזרים כתבו אז בנוצה, הגיע הכלי האחר שהוא השפיע באופן עצום לקנוניזציה במרכאות של הכתב המקובל היום, המכונה כתב בית יוסף, שהוא הכתב האשכנזי. על זה נדבר בהמשך מאוד מאוד באריכות. אז מה היו הצעדים של הקנוניזציה אחרי הגמרות האלו? זאת אומרת, אחרי תקופה של סוף הבית השני, אחרי מרד בר כוכבא, אחרי סיום של המשנה וגמרות, הגמרות הבבלית והירושלמית, אנחנו מגיעים לתקופת הגאונים. הראינו לכם בשיעורים הקודמים, יש ספר תורה מקיימברידג', ספר בראשית,
שזה בדיוק מהתקופה הזאת, שהיא נקראת בלועז תקופה הביזנטית, לפני, זאת אומרת, המאה השישית, השביעית, עד המאה השביעית, שביעית למניינם, שמדובר על כתב שכעיקרון הוא בנוי מאותן ההרכבים, מאותם החלקים. אין שינוי משמעותי דרסטי, זה מה שאני טוען פה, וזה מה שכבר אמרתי מספר פעמים בשיעורים הקודמים, בין מגילות ים המלח, שאנחנו מדברים על תקופה של בין 600, 700, 800 עד 1000 שנה, כשנוצר הכתב האשורי הזה, חוץ מזה שהכניסו לנו את האותיות הכפולות, המלצפר. אז מה אומר בכל זאת טור סיני במאמר שלו? הוא אומר, מין ספיך זה לא מהנביאים, לא מן הצופים, זה לא לשון רבים. כשהגמרא כותבת מן צפח, היא לא מוסיפה שם יוד. כאילו הייתי מתכוון ללשון רבים, מן צפיך, אז הייתי צריך לכתוב את הצופיך כמו בניך עם הכתב מלא, זאת אומרת אנשים רבים, לא איש אחד. הוא אומר מן צופיך, צופה שלך זה משה רבינו, הוא הנביא, הוא הנביא הראשון והכי חשוב שביהדות. אז הוא אומר בעצם הדרך הזאת לשנות את סדר האותיות הכפולות כמנפץ, כמנפץ מדובר שכאילו זה, הוא ניפץ, הוא לא ניפץ, האותיות עפו, הם ברחו לאוויר, האותיות היו חלולות, הם לא היו ממטריה, מגשם, הם היו אוויר שהיה אפשר להעביר מעבר לעבר. אז האותיות האלו עמדו בנס והם שללו, הם הוציאו מהלוחות האבן ספיר הזאת את החוקים של הטבע, של הגרביטציה. אז הלוחות, שני לוחות האלו הכבדים, פתאום קיבלו את המשקל שלהם. הוא לא היה מסוגל להחזיק את המשקל הכבד הזה, היה איש מבוגר, ואז נפלו, השתברו הלוחות כשיהודים חטאו בעגל, שהם עשו, הם הפרו את עשרת הדיברות, את האיסור של עבודה זרה, אז זה מה שקרה. אז כמנפץ מרמז על כאילו פעולה מכוונת, במודעה, בכוונה שהוא כאילו התרגז ושבר את הלוחות. היה איש ענב, הוא לא שבר את הלוחות, הם נשברו. האותיות פרחו. עכשיו, מין ספיך, כותב טורצ'רר, הוא אומר, זה ממשה רבינו. זאת אומרת, הוא מחזיר אותנו למתכונת, לפטנט גאוני של קריאה ולגיטימציה של הלכות, של הנוסח, שמשה קיבל גם תורה שבעל פה וגם תורה שבכתב, אבל באופן מיסטי, מה שהוא כתב ורשם ביום מותו, בזין באדר, בערב שבת, בין השמשות, לפי המדרש, משה רבינו כתב י' ג' 13 ספרי תורה, אחד נכתב כביכול בנוסח, זאת אומרת בכתב האשורי הזה, וי' ב' 12 שנחלקו לשבטים, נכתבו בכתב שהיה מוכר. אני לא יודע כמה היה אחוז של אנשים שידעו כתוב וקרוא באותם 2 מיליון בערך, 60 ריבו שיצאו ממצרים, אני לא בטוח שהייתה שם מערכת השכלה וישיבות וחדר שהם למדו אותם את כל האלפה ביתים, וגם את האלפה ביתה הזאת הקדושה המקודשת של הכתב השורי, אבל הכתב עברי קדום כן היה נפוץ. אז בכל מקרה זה מה שמסופר על משה רבינו. איך אפשר ביום אחד, או אפילו במספר ימים, אפילו אם מדובר על 40 יום שהוא התחיל לרשום את כל החומש, איך אפשר? אז לזה יש הסבר במדרשים, אומרים שזה היה בנס גם כן בהשבעת הקולמוס. אנחנו עוד פעם לא ניכנס לכל הסיפור הזה, איך ניתנה התורה בחתומה או יריות יריות, פרשיות פרשיות, ואיך זה נכתב. מה שאנחנו יש לנו היום,
את הנוסח, את כאילו, כמו שקראנו את זה במסכת סנהדרין, עזרא הסופר בשיבת ציון בעצם נתן לנו את הנוסח שהוא מיוחס למשה רבינו, וזאת בדיוק הדרך, בדיוק הדרך הפטנט איך עושים את הלגיטימציה. אומרים, מין ספיך זה ממשה, הלוך ממשה מסיני. זאת אומרת, ממשה מסיני אנחנו כבר יודעים, עוד פעם, זה לא שייך להיסטוריה, זה עניין אמוני. אנחנו יודעים שהאותיות האלו כנראה גם היו בלוחות הראשונים, וגם היו באותו נוסח שהוא הוכנס לארון הברית, והוא התקיים במשך כל תקופת של בית המקדש הראשון. ועכשיו, ברשותכם, אני רק רוצה לעשות ממש בקיצור את הפרומו למה שאנחנו נעשה בהמשך. עוד כמה דקות. אז דבר ראשון, הכתב האשורי המקורי, שהוא לא כלל שום הדקדוקים האלו שהוכנסו רק בתקופה הרבה יותר מאוחרת, שזה תקופת הראשונים, בערך בתקופה של קרוב לאלף שנה פלוס, מתקופת סוף הבית השני, אחרי הכתר ארם צובה, אחרי הקודקס לנינגרד, שהוא מלא ושלם ולא נשרף שם רוב החומש כמו בכתר ארם צובה הנעל, אז הכתב הזה היה פחות או יותר כתב אחיד. הכתב האשורי הזה התחיל להתפצל, וזה נקרא, כל התקופה הזאת, יש לזה כינוי אצל הפליאוגרפים, זה נקרא כתב מזרחי. הכתב מזרחי היה כתב אחיד לכל העדות, למרות שכבר יהודים הם בהחלט נפוצו לכל מיני גלויות. אני רוצה להראות פה דוגמה מאוד חשובה ומעניינת. אני אוחז פה ספר שזה בעצם אחת הספר הודפס ב-1973, הוא ספר דניאל בכתב יד, אולי אחת הכתבי יד הכי עתיקים של הכתב התימני. אני מדגיש את זה, אני מאוד מעריך את המסורת של יהודי תימן, ופה יש פרסום מדוגמאות של הכתב יד, של, אמנם זה ספר דניאל, אבל זה בדיוק אותו הכתב, יש פה כמה, מספר יריות, זה ספר שלם, אני לא מתייחס כרגע לנוסח, אני רוצה רק להראות איך היה נראה את הכתב הזה, הוא קרוב מאוד מבחינת כמות האיברים, החלקים באותיות, הכתב הזה בעצם הוא מאוד קרוב למה שנקרא כתב מזרחי. אבל מה שחשוב אצל התימנים במיוחד, הם גם עוד לפני, מתקופת הרבי סעדיה גאון שהזכיר בפירושו על ספר יצירה, וגם מתקופת הרמב״ם לאחר כמה מאות שנה, בעצם התימנים מסרו, לא, הם שמרו על המסורת, לא רק של הכתב הזה שהוא קרוב ביותר לכתב המקורי האשורי, אלא גם על המסורת של האותיות האלו שהזכרתי את זה בשיעורים הקודמים, גם בשם רמב״ם ובשם רמב״ן, שזה מסורת של אותיות לפופות ומשונות והפוכות, ושל הספר הטאגים, ששם היה מניין מדויק שכל הטאגים מבראשית, מבית של בראשית, עד לעיני כל ישראל, השתי אותיות האלו היו מיוחדות, כמו שנשאר גם היום. בספרי תורה של היום יש לנו, אמנם נשארה לנו בית רבתי בבראשית ברא אלוקים, שמזה אנחנו מתחילים כל שנה את המחזור החדש של קריאה בתורה, אבל בלמד של לעיני כל ישראל, שגם היא הייתה לפופה עם כל מיני תוספות על פי מסורת של ספר התאגי, לא נשאר היום בנוסח שאנחנו כמעט ולא תמצאו היום ספרי תורה, אבל יש לי הרבה כתבי יד מלפני מאות שנים, זאת אומרת מלפני 600, 700, 800 שנה, ששם את המסורת הזאת נשתברה. עכשיו אני רוצה
עוד שתי דקות להדגיש רק את הדבר חשוב ביותר. לפני כמה שבועות הדפיסו שני ספרים החוקרים, האנשי מודע, כולל אחד מהם שבעצם גילה את הספר הזה, הוא פרופסור של יודאיקה באוניברסיטת בולוניה, קוראים לו מאוריו פרני. האיש הזה לפני יותר משבע שנה, הוא גילה ספר תורה מאוד עתיק, שלם, שהוא, יש לו כינוי, כינוי שלו שזה כאילו מיוחס לספר העזרא, מיוחס לספר העזרא הסופר. יכול מאוד להיות שיש איזה קונוטציה, אולי זה אחת ההעתקים של הספר, המכונה ספר העזרא, שמזכירים אותו גם מייסדי משמרת סתם, שהיה באותה תקופה, בתקופת הראשונים, בצרפת. אבל הספר הזה הוא נכתב בכתב מאוד מעניין, זה כתב פרוטו-ספרדי, זה לפני ההתפצלות. ההתפצלות קרתה לפני קצת פחות מאלף שנה, כי כתב האשכנזי העתיק, שהיום שמנו את זה בפתיח של השיעור הזה, זה ספר תורה גם כן מאוד מעניין באוניברסיטת קאסל. בספר תורה הזה יש חלק מהעיריות, יותר חדישות מ-114, אבל חלק שאני נתתי מארבע פרשיות של תפילין, בהתחלת הפתיח של השיעור הזה, הפרשת קדש והיה כאביה חשמע והיה עם שמוע, קדש והיה כאביה נכתבו ב-114, אבל שמע והיה עם שמוע בערך ב-112, זאת אומרת כ-200 שנה לפני. החליפו יריות, כי הספר הזה היה בקריאה בשימוש במשך תקופה ארוכה, אולי יותר מ-200 שנה. אחר כך הגויים עשו פוגרומים, גזלו את זה, הכניסו את זה למנזרים, היום זה נשמר באוניברסיטת קאסל. זאת אומרת, בהשגחה פרטית, בדרך הנס, היום יש לנו המון חומר דיגיטלי שלא חלמנו עליו לפני אפילו 40-50 שנה, שנראה את זה פעם, חשבנו שהכל קבור והלך לעולם שכולו אמת. אז בספר הזה מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שבעיריות התקופה 12 היו בהחלט נוהגים להקפיד על כל המסורת של ספר הטאגי, אותיות המשונות והלפופות. כמובן השיטות של פתוח הסתומה היו שונות באותה תקופה, בעיקר באשכנז, אבל כבר עד המאה ה-14 התחילו להוסיף לפי אחת השיטות הראשונים שהתחילו להתפתח באותה התקופה, התחילו להוסיף גם את הטאגים של שעת נסגץ, כאילו בתור תוספת. זאת אומרת, הייתה התפתחות גם בתוך הכתב אשכנזי. הכתב אשכנזי המקורי היה מאוד מאוד קרוב לכתב ספרדי, וכמובן לא הייתה גם באמצע שום תופעה שהיום מכונה כתב אריזל. כתב אריזל זה שריד מהכתב היחיד הזה, בלי השינויים שחידש מחבר שולחן ערוך יוסף קארו אחרי יום טוב ליפמן מלהאוזן. עכשיו, הספר תורה מבולוניה, שאני רוצה בסוף לשים את כמה תמונות לדוגמה של הכתב הזה, הוא כתוב בכתב ספרדי הכי עתיק שהגיע נכון להיום אלינו. אין לנו עדיין את כל הספר במלואו, כי עוד לא עשו כביכול דיגיטציה, אבל אני השגתי את שתי תמונות האלו, שהן דוגמה פשוט, היה לי שליח שצילם את זה, ובעצם זה מדהים, יש שם את כל המסורת של ספר הטאגי, אבל בלי שעת נסגץ, בלי בדק חיה, זה מאוד קרוב לכתב המקורי, הכתב המזרחי, הכתב שהתקיים יותר מאלף שנה בתור כתב אשורי הקנוני לפי כל התלמודים האלו. ואנחנו רואים פה את הדוגמה לפני כל הסיפור שנתחיל אותו בהמשך בשיעורים הבאים, של התפצלות בין ספרדי לאשכנזי, ואיך בכלל הגענו למצב שלפני 450 שנה פתאום במקום 22 או 27 אותיות נוצרו לנו 28. על זה אנחנו נקטע את הסיפור היום, אני מצטער מאוד שהארכתי יותר משעה, תודה ולהתראות.